טוב, אז ככה, אז שלום לכל מי שצופה ולמורן. אני בדיוק מספרת למורן שהשיעור היה, הרבה זמן לא קיימתי שיעור בלייב. השיעור היה בהקלטות, וממש אתמול היה לי קול כזה מאוד מאוד חזק. תכיני, תעשי שיעור, תעשי שיעור. שהכנתי את השיעור, כאילו שפרסמתי לשיעור, עוד לא היה לי שיעור, ממש ברמה כזאת. ובדיוק אני מספרת למורן שעכשיו סידרתי, זה לא פשוט בשבילי לעשות שיעור כרגע בתקופה הזאת, אבל באמת עשיתי מסירות נפש, וסידרתי את הכל, ואף אחד לא נכנסה. ועובר דקה, 2, 3, 4, אף אחד לא נכנסה, חוץ ממורן האהובה שממש עכשיו נכנסה. ואמרתי לעצמי, בהתחלה עלה לי איזה קול נחש כזה שאמר לי, הנה, את רואה? אף אחד לא, את לא מעניינת. הקול שלך לא מעניין. את לא באמת מעניינת. ויכולתי להקשיב לו ולהגיד, טוב, אז אין שיעור, אין שיעור. ובדיוק רגע לפני שמורן נכנסה, באתי להקליט ואמרתי, לא, אולי אני לא מעניינת, אבל הקדוש ברוך הוא מעניין, וכל מה שאני רוצה זה להעביר את הדבר הגדול הזה ואת האור הגדול הזה, שאני חובה אותו, כן? ולהעביר אותו הלאה ולשמש כצינור. ושמתעסקים בצינורות, אז אני לא שואלת, אז אני לא המרכז פה, ואני לא מעניינת באמת, כן? מה שמעניין זה מה אני רוצה באמת להעביר. אז בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יזכה אותי, וכל מי שתשמע את השיעור הזה, ש... שנזכה יחד ללמוד. אז מורנו שאנחנו עושות חברותה, את יודעת, אם זה אני ואת לבד, זה כבר ממש חברותה. באמת הכנתי, תשימי, את יכולה לשים את זה על... נשמע אותך גם. דחיתי, פשוט לא כזה שקט פה, הבנות שלי ברקע, אז אני... הבנתי. כן, אני מדי פעם נפתח ואסגור. טוב, אז אני הכנתי את השיעור הזה באמת עם כאב מאוד גדול. בשבוע הראשון, בשבוע התבשרנו על אירוע מאוד מאוד גדול, שנהרגו המון המון לוחמים, ולכן לפני שנתחיל, אני רוצה ככה שנדייק ונכניס את הקדוש ברוך הוא, ולהתחיל עם קריאת פרק תהילים. מורן, את רוצה יחד איתי? יש לך תהילים בשלוף? נקרא את הפרק שאהוב עליי, שבמקרה גם זה הפרק שלי. אז זה מזמור בתהילים שהם בעצם מבטא את הביטחון המוחלט. איזה מזמור זה? מזמור כ"ז, שמבטא את המזמור המוחלט שיש לנו מול בורא עולם. יש לנו בבורא עולם, מול הרודפים שלנו, והמשאלה היחידה של דוד המלך פה במזמור היא בעצם לחסות תחת כנפי השכינה. אז בואו נקרא את זה ביחד. את רוצה לקרוא ברואני? טוב. לדוד אדוני אורי ואישי, ממי ירא, אדוני מעוז חיי, ממי יפחד, בקרוב אליי מרעים לאכול בשרי, צרי ואויבי לי, המה כשלו ונפלו. אם תחנה עליי מחנה, לא ירא ליבי, אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. אחת שאלתי מאת אדוני, אותה אבקש, שיביתי בבית אדוני כל ימי חיי, לחזות בנועם אדוני ולבקר בהיכלו. כי יצפבני בסוכה ביום רעה, יסתירני בסתר אוהלו, בצור ירוממני. ועתה ירום ראשי על אויבי. וזבחה באוהלו סבכי תרועה, אשירה וזמרה לאדוני, שמע אדוני קולי אקרא, חנני וענני, לך אמר ליבי, בקשו פניי את פניך אדוני. שלום לטליה המהממת שהצטרפה בינתיים. היום אנחנו עושות חברותה קטנה. לא יודעת אם את שומעת אותנו. אז בכל מקרה אני אשים אותך על מיוט, כדי שנוכל אנחנו... הנה, אני עכשיו רואה אותך גם, איזה כיף. אז אנחנו התחלנו בקריאת מזמור תהילים, של פרק כ"ז, כפי ששמת לב, שקראנו אותו כל כך הרבה רגע לפני 7 לאוקטובר, ובאמת דוד המלך, בכלל, בכל מזמורי תהילים, הוא מצליח להביע קצת מהכאב, מהקושי, ומהחיבור והידיעה, שרק מבורא עולם הישועה. ובמיוחד בימים האלה אני חווה שאנחנו צריכות הרבה תפילות והרבה אהבה.
ואחד הדברים שמייחדים אותנו, את מה שאנחנו עוברות בימים האלו, מה שכל עם ישראל עובר בימים האלה, זה את תחושת הביחד, תחושת האחדות, ההבנה שאנחנו נשמה אחת. וגם אם הדעות שלנו שונות, או לפחות היו שונות, הרבה מאז 7 לאוקטובר הדעות השתנו, וגם אנחנו חלוקים בהרבה דברים, אנחנו אחד. אני רוצה להתחיל את השיעור היום במשהו יפה שראיתי, שכתב אותו הרב אריה לוין, בספר הזיכרונות שלו, הוא כתב כך. רגע, אני פותחת את זה אצלי. זכרתי ימים מקדם, משנת תרס"ה, שזכיתי בחסד אילון יתברך, בחסדי אילון יתברך שמו, לעלות על אדמת הקודש ביפו. ופגשתי לראשונה את פני רבנו אריה קוק, זכר צדיק לברכה. וקיבלני בסבר פנים יפות, כדרכו בקודש לכל אדם, ושוחחנו בדברי תורה, ואחרי תפילת מנחה גדולה, יצא רבנו כדרכו בקודש, לסוח בשדה, לצמצם מחשבותיו, ואני התלוויתי אליו. בדרך כתבתי איזה עשב או פרח, הזדעזע רבנו ואמר לי בנחת, האמן תאמין לי, שמימיי נזהרתי לבלתי כתוף בלי תועלת עשב או פרח, שיכול לגדול או לצמוח, כי אין לך עשב מלמטה, שאין לו מזל מלמעלה, האומר לו גדל. כל ציץ אומר דבר, כל אבן לוחשת סוד, כל בריאה אומרת שירה. הדברים שיצאו מלב טהור וקדוש נחקקו עמוק בליבי, ומאז התחלתי להרגיש ביותר את מידת החמלה על כל דבר. זה קטע מדהים, הקטע הזה בעצם מספר על 2 רבנים גדולים, הרב אריה לוין, הרב קוק, שהולכים יחד, ואחד מהם, הרב אריה לוין, כותב פרח, והרב קוק אומר לו שהוא מעולם לא כתב סתם ככה צמח, כי לכל צמח הכי קטן יש מזל, יש מלאך שאומר לו גדל. ואני חושבת שאני הבאתי את הקטע הזה, כי הוא נורא דיבר אליי, כי קודם כל להבין שהמבט שלנו כלפי המציאות הוא מוגבל. אנחנו רואים רק קצה קצאו של העולם, יש כל כך הרבה דברים מעבר שאנחנו לא רואות ואנחנו לא יודעות. מי היה מאמין שגם לצמח קטן וגם לפרח קטן יש מלאך ששומר אליו ואומר לו, תגדל, ובלי המלאך הזה הוא לא גדל. ומה שאני באמת רוצה, והעבודה שלי, לפחות של החיים, זה לפתח תחושה וידיעה של מעבר. להרגיש את הדברים מעבר, שיש דברים מעבר לעצמי ומעבר לכל מה שאני רואה פה בעולם הזה. אני חושבת שזה מחבר אותי, היום אנחנו כבר בשלהי ט"ו בשבט, וזה ממש מחבר אותנו לט"ו בשבט. מי שחייגה ומי שפחות, ט"ו בשבט זה ראש השנה לאילנות, זו תקופה של התחדשות, זו תקופה של פריחה. לא יודעת אם יצא לכם לראות או להסתכל היום או אתמול על עצים, אבל אם תסתכלתם, ראיתם, הם בלי עלים, בלי פירות, הם לא נראים משהו. ואני שואלת את עצמי, אז על מה בדיוק החגיגה? האם לא עדיף לחגוג באביב, שהכל פורח ויש פירות והכל נראה מצוין? ולמרות הכל, זה בדיוק הזמן לחגוג את ראש השנה לאילנות. כי המסר הגדול הזה, שזה בדיוק אותו מסר, להסכים ולהבין שהראייה שלנו היא לפעמים מוגבלת וחיצונית, ולא לפעמים, יכולה להגיד, סליחה, רוב הזמן. אבל מתחת לפני השטח קורים מהלכים נהדרים. כרגע בתקופה הזאת עולה השרף בעצים. השרף הוא בעצם התמצית והחיים של העץ. וכל העצים בעצם עכשיו מלאים באנרגיות פנימיות עם כל השפע הזה, אבל אנחנו לא רואים את זה. מה אנחנו רואים כשאנחנו מסתכלים על העץ? ערום, בלי עלים. וצריך עוד קצת סבלנות, עוד חודש, חודשיים שיגיע האביב כדי לראות את זה. ואני פוגשת בכלל בחיים הרבה נשים מדהימות, שיש להן כל כך הרבה כוחות ועוצמות, אבל הן משועבדות, אין לי, לקשה לי, אני לא מסוגלת, אני לא יכולה. ובא לי להגיד לכולם, באמת, אפשר ללמוד לטפל בעצמנו מניסיון, אפשר לראות את העוצמות שלנו, את הנשמה שלנו, את האור שבנו, וככה, רק בזכות זה כל העולם יתחיל להתרפא. כי שאת רואה את המלכות שבך, באופן אוטומטית, שאת רואה את הטוב שבך, העיניים נפתחות ורואות את הטוב שמעבר. גם בבן זוג, בילדים, בשכנים, ועכשיו גם בכל התקופה הזאת. ואני מרגישה שחלק מהגאולה, ממש חלק מהגאולה, זה להיחשף למה שאני לא רואה. ונכון שאני לא רואה את האור, אני לא רואה את הנשמה שלי, אבל היא שם,
ואני יכולה ללמוד ולהתחבר אליה. הרב קוק כותב את זה מאוד יפה. ככה, האדם הישר צריך להאמין בחייו, כלומר שיאמין בחיי עצמו, והרגשות ההולכות בדרך ישרה מיסוד נפשו, שהם טובים וישרים ומולכים בדרך ישרה. האיש הישראלי מחויב להאמין שנשמה אלוקית שרויה בקרבו. זה מזכיר לי ששאלתי השבוע את הבן שלי שאלה, מי אוהב אותך הכי בעולם? אז הוא אמר לי, הקדוש ברוך הוא. וזה כאילו היה לו כל כך טבעי להגיד לו הקדוש ברוך הוא, ואמרתי לו, וואי, איזה מתוק אתה, מי סיפר לך את זה? אז הוא אומר לי, אף אחד לא סיפר לי את זה, אני יודע, הלב שלי סיפר לי. רוצה להגיד לי, הנשמה שלי סיפרה לי. זה כל כך ריגש אותי, כי כאילו, כי הוא ילד, הוא קטן, הוא בן 4, הוא כל כולו תום. במהות שלנו אנחנו מחבורים, במהות שלנו אנחנו יודעים גם מאוד, ילדים יודעים שהקדוש ברוך הוא אוהב אותם, אין להם שאלות, אין להם בלבולים, הם יודעים את זה. כי מיסוד הנפש שלנו אנחנו טובים, אנחנו רוצים רק את הישר, זה הבסיס. לכן כבר בתחילת היום, מה אנחנו אומרים? מודה אני לפניך שהחזרת בי נשמתי. יש בה חלק אלוקה ממש. אנחנו לא יכולות לעבור את מסע החיים הזה, אנחנו לא יכולות להיות מחוברות לגדלות שלנו, מבלי שיתזכרו אותנו בוקר, ערב, צהריים, מי אנחנו באמת, מי אנחנו בעצם. כשאת נזכרת מי את, כמו שאומר הרב קוק, שלפני הכל נשמה גדולה בקרבך, פתאום כל הבעיות וכל הקשיים, הכל באמת, באמת, באמת תופס פרופורציות. מתי זה מפחיד? שאני שוכחת מי אני, שאני שוכחת שאני מחוברת אליו, שאני שוכחת שאני הבת שלו, אז הכל מפחיד, אז כל דבר קטן נורא נורא מפחיד. אומר הרב קוק, מי שאין נפשו משוטטת במרחבים, מי שאינו דורש את אור האמת והטוב בכל לבבו, איננו סובל עריצות רוחניות, אבל אין לו גם כן בניינים עצמיים. הוא חוסה בצלם של הבניינים הטבעיים, כמו השפנים שהסלעים הם מכסה להם. אבל האדם, מי שנשמת אדם בקרבו, נשמתו לא תוכל לחסות, כי אם בבניינים שהוא בונה במלוא הרוחני, שאינו פוסק תמיד עבודתו הזריזה. הרב קוק הוא בעצם, הוא ראה מעבר. הוא ראה שאחת המחלות הכי קשות, הכי קשות, הוא מדבר על זה המון, שהאדם ישכח מי הוא. כשאני שוכחת מי אני האמיתית, אני נחלשת, ואין לי כוחות, ואין לי עוצמות לעבור את כל מה שהעולם עובר עכשיו, אין לי. ומי שכאן, ומי ששומעת גם הקבוצה המדהימה הזאת, החברות הבנות, זה לא שיעור שאני מעבירה, אתן יכולות להגיב, אני אשמח לשמוע אם יש לכם משהו להגיב או להגיד, להעיר ולחזק, וכל מי שכאן וכל מי ששומעת, וגם מי שמקשיבה להקלטה, היא לא מוותרת, כי מי שכאן רוצה להתחבר אל הטוב האמיתי, רוצה להתחבר לנשמה שלה, לגנרטור האמיתי שנמצא בתוכה. וככל שאנחנו יותר מתחברות לה בעצם שלנו, התנועות שלנו מצליחות להיות זריזות יותר. אני מרגישה על עצמי, באמת, בימים שאני מחוברת לחלק הפנימי שלי, הכל הולך לי מהר יותר, אני שמחה יותר, יש איזושהי חיות, וזה לא משנה כמה שעות ישנתי בלילה. בימים שאני בעצלתיים, אני יודעת בדיוק איפה הבעיה, התנתקתי, ממש. אני השבוע, הייתה לי התבודדות, נסעתי לחוף הים, ואני בדרך כלל, אני עושה התבודדויות גם בבית, לא צריך לנסוע כל כך רחוק, אבל יש מצבים שהבית לא מאפשר, יש מצבים שהכל נורא נורא חונק וצריך לצאת לטבע. והטבע שמחבר אותי זה הים. נסעתי לים, וכך לקראת סוף ההתבודדות, מצאתי איזו פינה קטנה, ולקראת סוף ההתבודדות פתאום מגיעים שתי נשים זקנות ובחור יחסית צעיר, ומתיישבים לידי. ובהתחלה שאלתי אותם, למה דווקא פה? כאילו, כמה מרחבים יש להם? דווקא פה לידי אני מדברת בדיבור, בקול רם בדרך כלל. אבל נשמתי, והן יושבות שם מאחוריי, ואחת הנשים פונה אליי ואומרת לי, וואי, את ממש משרה לי אנרגיה טובה. אז הסתכלתי עליה וחייכתי, והתחלנו ככה לשוחח. ותוך כדי השיחה, היא אומרת לי, תגידי לי, איפה הקדוש ברוך הוא היה ב7 לאוקטובר?
עכשיו, אני יכולה להגיד לכם, זה לא פעם ראשונה שאני שומעת את השאלה הזאת. אני באה ממשפחה לא דתייה. שמעתי אותה כמה פעמים גם. יש לי חברות שהן לא דתיות. אני שומעת את השאלה הזאת. וכל פעם שאני שומעת אותה, אז אני מתחילה או לשתוק כי אין לי מה להגיד, או שאני מתחילה לעשות שיח על הסיפור הזה, על איפה הקדוש ברוך הוא היה בשביל אוקטובר בעיניי. ותמיד אני מרגישה שזה לא פוגש את הלב של השני, כאילו שהם באים להתנצח, זה לא באמת הם רוצים לשמוע איפה הקדוש ברוך הוא היה, אלא יותר להביע את הכאב על זה שהקדוש ברוך הוא לא היה בהשקפה שלהם. אבל אחרי ההתבודדות, ואחרי שברוך השם זכיתי להתחבר לקדוש ברוך הוא, כי כל פעם שאני פונה ורק אומרת אבא, התחברתי. לא צריך כל כך הרבה, זה כל היופי. כדי להתחבר, כל מה שצריך זה להרים שמיים ולהגיד אבא. אז אחרי זה, הקדוש ברוך הוא כאילו ממש השם שפתיי תפתח בפי יגיד תהילתך. הסתכלתי עליה בעיניים לאותה אישה ששאלה אותי, קרוב לגיל 80 האישה הייתה, הסתכלתי עליה בעיניים ואמרתי לה, אני יכולה לשאול אותך משהו? והיא אומרת לי, כן. אמרתי לה, ותגידי לי, ואיפה את היית ב7 לאוקטובר? היא הסתכלה עליי ככה, כי היא לא ציפתה, מה זאת אומרת איפה אני הייתי? איפה את היית? איפה אנחנו היינו רגע לפני 7 לאוקטובר? לא את, כולנו. והקדוש ברוך הוא בסופו של דבר לא חייב לנו כלום. ואז שאלתי אותה, תגידי לי, את שומרת שבת, את מדליקה? התחלתי לשאול אותה על כל מיני מצוות שאני לא ידעתי אם היא עושה או לא עושה, במראה היא הייתה נראית חילונית, והיא אומרת לא. אמרתי, אז למה שהקדוש ברוך הוא יהיה חייב לנו משהו? ופתאום ההבנה הזאת, הדברים האלה נגעו. ובסוף השיחה שלי איתם, הייתה שיחה של 40 דקות, היא קיבלה על עצמה להדליק נרות שבת. וזה לא בזכותי, זה בזכותו. וזה בזכות החיבור הזה שבינינו, שפתאום היא הבינה, אני לא יכולה להפיל את הכל על הקדוש ברוך הוא, אלא גם לשאול את עצמי, מה קורה איתי, איפה אני? מה מחבר אותך? וזו שאלה שאני שואלת אתכם, אהובות, מה מחבר אתכם? מה מחזק אותך? יש אישה של סתם לדוגמה, שאני יכולה להגיד לכם שכל שבוע היא באה אליי לטיפול גופני, לעיסוי. כל שבוע. אין לי שום בעיה פיזית, כן? אבל היא אומרת, מיכל, זה הפסיכולוג שלי. אני מעדיפה לשלם כל שבוע לבוא לעיסוי, וזה, אנחנו כמעט לא משוחחות, זה רק עיסוי נטו. זה מה שמחזק אותה, זה מה שנותן לה כוחות. לעומת זאת, יש נשים שאני רואה, שהרבה פעמים אומרות לי, שאני אעבור שיסתיים המלחמה, או שאני אעבור את הזה, או איך היא אמרה לי, שהתקופה הקשה תעבור, אז אני חייבת לקבוע אצלך, שהכל יסתיים. אני אומרת, למה? תחפשי מה מחזק אותך עכשיו. אל תחכי לרגע שתישברי, ואז יהיה מאוד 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 קשה להרים. וזה לא חייב ללכת אליי, כן? עכשיו סתם נתתי דוגמה. כל דבר שמחזק אתכם בימים האלו, כל דבר שמחבר אותך אלייך, מוזיקה טובה, זמן איכות עם עצמך, זמן מפגש עם חברה טובה, שיעור תורה. והשבוע בפרשת השבוע אנחנו יוצאות ממצרים. וזה, קודם כל זה אושר, בעזרת השם שנזכה באמת באמת ליציאה אמיתית. ושקוראים את פרשת השבוע, אז יש שם תיאור מרגש של קריאת ים סוף, הפה של כל עם ישראל נפתח בשירה אדירה עוצמתית, אני לא אקרא את החלקים האלה, אבל זה נורא נורא מרגש. השירה הזאת פוגעת בכל עם ישראל, אני ממליצה לכם שבת שירה, באמת לפתוח את הפרשה ולקרוא, כי זה מהמם. אפילו כתוב בפרשה הזאת, בכתובים כתוב ששפחה יכלה לראות את מה שהנביא יחזקאל לא יכל לראות. כאילו הייתה שם התרוממות רוח אדירה. בכלל, אני חושבת איזה כיף זה להיות בנס גדול, להרגיש אלוקות. אני חושבת לעצמי, תארו לעצמכם איך היינו שם, איך האמונה שלנו הייתה בטוחה ומתחזקת, כמה היינו שלבות, אם הכל היה ככה גלוי ופתוח, והיינו רואות אלוקות בעיניים. ולכן, מאוד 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 קשה להאמין, זו סתירה המטורפת לכמה פסוקים, ממש כמה פסוקים אחרי זה, שתקשיבו מה קורה. ואמרו אל משה, כמה פסוקים אחרי שירת הים, המבלי אין קברים במצרים, לקחתנו למות במדבר? מה זאת עשית לנו להוציא אותנו ממצרים? הלא זה הדבר אשר דיברנו אליך במצרים, לעומר חדל ממנו, ונעבוד נא את מצרים.
כי טוב לנו לעבוד את מצרים, אמותינו במדבר. ואחר כך בהמשך, ויעלונו העם אל משה לאומר, מה נשתה? ובהמשך, ויעלינו כל עדת בני ישראל ויאמרו, אלוהים בני ישראל, מי ייתן מותינו ביד השם בארץ מצרים, בשבתנו על סיר הבשר באוכלנו לחם לשובע, שיוצאתנו אותנו אל המדבר הזה, להמית את כל הקהל הזה ברעב? איך זה יכול להיות? זה לא נתפס. אני אומרת לכם את האמת, איך עם ישראל, רגע אחד היה פה, איך הוא מגיע למצב כזה? איפה כל האור, איפה כל קיית ים סוף, ההתרוממות הרוחנית, הרי ראיתם אלוקים פנים מול פנים, ראיתם ניסים גלויים? אומרים שקשה זיווגו של אדם, זיווגו, פרנסתו והבריאות שלו מקריאת ים סוף. זה כאילו תחשבו, כשרגע אחד, גם הבריאות, גם הפרנסה, גם הזיווג, הכל נפתח בעוצמה. איך נופלים אחרי רגע כזה? זה ממש פער מאוד גדול בין קריאת ים סוף לבין התלונות הקשות וחוסר אמונה. פתאום חסר קצת מים, קצת רעבים, חבל שיצאנו ממצרים, אנחנו רוצים לחזור. כאילו זה קיצוניות. ואני מסתכלת ואני אומרת, קודם כל האדמו"ר הזה כן בא ואומר שצריך לחיות עם הזמן. לחיות עם הזמן הוא בא בעצם ואומר לנו, התורה היא לא סתם ספר היסטוריה אהובות. התורה מספרת לנו טוב, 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 את מה שקורה לך עכשיו בחיים האלו. ויש לה מסר אישי עבורי היום. וכמות התלונות שכתובות בתורה היא בלתי נתפסת. והמקורות הם לא כדי לקטרג חס וחלילה על עם ישראל, אלא כדי שנבין בכמה קלות אפשר ליפול. ואיך זה לצערנו משתקף אצלנו. והפרשה אומרת לנו שזה לא משנה כמה ניסים וכמה אור נקבל, צריך אימונים לאמונה. שימו לב, המילה אמונה ואימון נגזר מאותה מילה. אמן. צריך אמונים לביטחון. זה לא בא לי בקלות. אני לא נולדתי מאמינה. בין אם קיבלתי את הגרסה ינקותה מהבית, ובין אם לא. לא נולדנו אמונה. זה כמו שלא נולדתי עם שרירים בבטן, ולא נולדתי עם שרירים בידיים. צריך ללכת כל יום ולהתאמן. אותו דבר. צריך להתאמן על טוב השם. וגם אם עכשיו קיבלת טוב ואת מודה עליו, את יכולה עוד שעה להרגיש ניתוק, אנחנו כאלה. רגע אחד אנחנו מרגישות מחוברות, ורגע אחר, ויכול להיות זה 5 דקות אחרי, אנחנו מרגישות כזה ניתוק, כאילו, בשיאה. אני יכולה להגיד לכם, שאיזה ניסיון, רגע לפני השיעור, היה לי בלגן בבית, ופתאום הילדה שלי אמרה לי, אמא, יש לי משהו לספר, 5 דקות לפני השיעור, אמא, יש לי משהו לספר לך, עם משהו אישי, כאילו של שיחה, היא רוצה עכשיו שיחה. עכשיו, איך אני יכולה עכשיו לעשות את השיחה? יש לי שיעור. וזה הכניס אותי למתח וללחץ ולמקום לא טוב בנפש, שאמרתי לעצמי, רגע, הבת שלי צריכה אותי ואני לא שם עבורה. ומצד שני, כאילו, יש לי שיעור, יש לי מחויבות. אז אנחנו שם, אנחנו כל הזמן במעברים האלה, כן? בעולם הרגשות, אנחנו כל הזמן, אנחנו רגע אחד רגועות, רגע אחד יכולות להיות שלבות. אמונה נקראת אמונה כי היא דורשת אימונים. ולפעמים זה אמונים, סליחה שאני לא יודעת אם מאכזבת או זה אימונים מפרכים, זה אימונים מפרכים ממש. הקדוש ברוך הוא נותן לנו נשימה כל רגע, כל דקה כדי לעזור לי להתאמן. שכל רגע אני אזכור מי זה שמנשים אותי ומי זה שמחיה אותי. ומה שקורה לנו עכשיו, שכל המבנים מתפרקים לנו, כל המבנים מתפרקים. אני פוגשת, קודם כל זה מה שקורה בעולם, והמבנה הכי, שימו לב, מה הדבר שהכי התפרק לנו בתקופה הזאת? הביטחון. פתאום אין לנו ביטחון, דבר שכאילו הרגשנו מלאכים פה בארץ הזאת. יש את העזתים, את הפלסטינאים שהם חיים שם, בעולם שלהם, לא קשורים אלינו, פעם זורקים שם טילים על הדרום, אבל אנחנו כאילו בשיא הביטחון. והנה, ברגע אחד פירקו לנו את הביטחון. למה פירקו את הדבר הראשון שזה הביטחון? כדי לאמן אותנו על מי אתם בוטחות? על הממשלה, על הצבא, גם על עצמך. ואומר שער הביטחון, שגם על עצמנו אנחנו לא יכולים לפתוח. כי אנחנו בני אדם. וזה לפתוח אך ורק בקדוש ברוך הוא. ואחר כך כל אחד בעצמה, אני לפחות חובה,
בתקופה הזאת, ב4 חודשים, אני חוויתי את זאת קצת מאלול, קצת לפני, דברים שפשוט התפרקו לי לאט לאט, כל העוגנים החיצוניים שהיו לי, טק, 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 התפרקו לי. יש כל כך הרבה עצבות, יש כל כך הרבה דיכאון מסביב, וזה לפעמים נראה כאילו אנחנו הולכים בחשיכה ובלי אור. אתמול לבעלי, באמת, אמרתי אתמול בצהריים לבעלי, אני חייבת להעביר שיעור. אני חייבת להעביר את מה שאני מרגישה. ואני אמרתי, פרסמתי את השיעור מבלי לדעת בכלל מה אני הולכת להעביר. לא היה לי מושג. רק אני יודעת דבר אחד, מעומק ליבי, שהתרופה למה שאנחנו עוברות, קיימת באמון הזה. באמון שריר האמונה. זה האמון הכי הכי קשה, אבל הכי נצרך. לחפש את ריבונו של עולם, להתחבר אליו כל הזמן, תקשיבו, אנחנו כל הזמן יונקים, ואם אני לא יונקת ממנו, אז אני יונקת מבחוץ, ואני רוצה לינוק ממנו. אני ממש, אומר הרב נתיבות מסלונים, למתוח בדמיון קו, הוא קורא לזה קו התקווה, זה נמצא מספירת הכתר, שזה בערך בקודקוד הראש, וזה בדמיונות מודרכים שאני עושה, אני עובדת המון על הדמיון מודרך הזה, ולמתוח ממש קו עד כיסא הכבוד, ולדמיין ולראות איך האור יורד מכיסא הכבוד, אני עוצמת עיניים, אני רואה בדמיון שלי איך האור יורד, ממש מפל של אור יורד ונכנס לי לתוך הגוף, ולאט לאט מעט ממלא את כל האיברים בגוף שלי. זה מה שנותן לנו אנרגיה, בלי זה אנחנו נחבים. ובטח בתקופה המעצבנת הזאת, המעצבנת, זה באמת מעצבן, סליחה. וואי, יצא לי מעצבן. המאתגרת. אבל זה באמת מעצבן, זה מעצבן. אתם רואות, הילדה שלי מתעצבנת, כי זה מאתגר, היינו רוצות, כאילו, היה לפני איזה 2-3 באתי ואמרתי לבעלי, אני יודעת שאני כל כך גדלה, אני מרגישה שאני צומחת עכשיו, אני מרגישה, אבל רגע אחד בא לי לחזור זה כמו שבא לנו לחזור רגע להיות ילדים, בלי החשבונות והמיסים וכל האחריות שיש לנו כאנשים מבוגרים, בא לנו את השחרור הזה של השליטה מהכל, אותו דבר, כאילו, יש רגע אחד שבא לי לחזור שנייה לפני אלול, למה שהיה לפני, למרות שאני יודעת שמה שהיה לפני היה דמיונות, שהקדוש ברוך הוא עכשיו מפרק לנו אותם. כל העוצמות עכשיו, למה זו תקופה מאוד מאתגרת? אמרתי יפה מורן, כי כל העוצמות של הכאב, האי-ודאות, השבויים שלא חזרו, הפצועים, והכל יום אנחנו שומעות חדשות כאילו כביכול יש איזו התקדמות, אבל טק, היה אירוע מאוד קשה השבוע. אנחנו יותר מתמיד זקוקות לחיבור הזה איתו. אנחנו רוצות להתעודד ולהאמין בטוב ולהתחזק בביטחון ואמונה. ושהיום שאנחנו בשלי ט"ו בשבט, אני רוצה ללמד אתכם איך כל זה מתקשר לחיים שלנו דרך ט"ו בשבט. דרך ט"ו בשבט, דרך העץ, כדי ללמוד להבין מאיפה הכוח שלנו. יש את המשפט שאנחנו מכירות, כי האדם הוא עץ השדה. עכשיו, מה הכוונה בעומק? אנחנו לפעמים מתבלבלות וחושבות שהכוחות שלנו הם מהאוכל שאנחנו אוכלות, או מהאנשים שאנחנו פוגשות, אבל הכוח האמיתי הוא לא מהאדמה, לא מהחומר, הוא ממקום אחר. אז יש כלי שלמדתי אותו, והרבנית קרסטיה, שהיא למדה אותו מהרב גינזבורג בשם הארי הקדוש. אז הרב גינזבורג מגלה לנו, יש לו ספרים נפלאים, אני ממליצה, הוא מגלה לנו בשם הארי הקדוש, שהאדם הוא עץ הפוך. אני רוצה רגע שתעצמו עיניים, או בעיניים פתוחות. שנייה. תנסו רגע לדמיין את העץ הפוך. זה אומר שהשורשים שלו הם כלפי השמיים, בעץ רגיל הרי השורשים הם עמוק באדמה. והוא אומר, הרב הארי קדוש, שהשורשים הם נמצאים בעצם עמוק בתוך השמיים, וכל הצמרת של העץ היא באדמה. וככל שאת לומדת ומתאמנת ומחזקת את שריר האמונה, השורשים שלך הולכים וגדלים. וכתוצאה מזה את מקבלת אור, מקבלת כוח, את מקבלת יניקה, ישירות מהקדוש ברוך הוא אל תוך האישיות שלך.
עכשיו, מה זה אישיות? לפי הארי הקדוש זה הגזע. הגזע של העץ זה האישיות שלך, התודעה שלך, ההתפתחות שלך הרוחנית, המידות שלך, אבל הגזע הזה, כל ההתפתחות והתודעה והזה, ממה זה ניזון? מהשורשים. לכן שככל שיותר תטפחי אותם, זה ישפיע יותר על התגובה שלך, על האישיות שלך, היא תלך, תתפתח ותתעצם, תרגישי יותר יציבות, יותר ביטחון. ממש כמו בגזע של עץ, את מוסיפה, ככל שאת יותר מחוברת, את מוסיפה עוד טבעת ועוד טבעת. והשורשים האלה מעבירים את האור השם לתוך האישיות שלך, ומשפיעים על ההתנהגות שלך, על המחשבות שלך, על דמיונות שלך, על דיבורים, על המעשים, וזה בעצם הענפים והעלים. זה המעשים שלנו, שהם תולדה ישירה של האישיות שלנו. הפירות הם תוצאה של המעשים שלנו. ולמשל, סתם לדוגמה, אם קרה לי, כי זה משהו פגשתי השבוע, אם נגיד הכנת עוגה, והבאת לי יולדת, אז את אותה יולדת התפתחה שמחה עצומה בלב. השמחה שלה זה הפרי שלך. בואי נחשוב כמה פירות אנחנו יכולות ליצור כל יום, שאני מחמיאה לחברה, שאני מאירה פנים, שאני אומרת מילה טובה, שאני מחזקת. השמחה שנוצרה אצלה, הביטחון העצמי שמתחזק אצלה, זה הפרי שלך. זה כיף לדעת כמה פירות טובים יש לנו. באמת, אם נבין את זה, אנחנו כל היום רק, כאילו, אם אנחנו רק נדמיין את זה, שכל דבר טוב או מחשבה או מילה שאני אומרת יוצרת פירות בעולם, ממש, אני כל היום ארצה רק לדבר טוב, ורק לעשות טוב. וגם צריך להבין שזה באותה מידה יכול להיות הפוך. אם חלילה אני פוגעת במישהי, הכאב אומנם הוא שלה, אבל אני יצרתי את זה עם המילה הלא טובה שלי, או עם המעשה שעשיתי. זה מה שנקרא, והרבה פעמים זה קורה שיש לנו פירות רקובים. לא תמיד הפירות שלנו הם טובים ועסיסיים. יש לנו גם אחריות מאוד מאוד גדולה לדייק את המעשים שלנו, את הדיבור שלנו ואת המחשבות שלנו. טוב, אני רוצה שנייה לרדת רגע יותר עמוק. רק גינזבורג אמרתי, הוא מחילק את העץ לארבעה חלקים, יש את השורשים, שזה הלמעלה כלפי השמיים, יש את הגזע, יש את הענפים ויש את הפרי. והוא נתן לכל חלק אות. והאותיות ביחד יוצרות את השם השלם, שם הוויה. שהשורשים זה בעצם האות י', הגזע זה K, הענפים זה ו', והפירות זה K, י' K ו' K. והעבודה שלנו, ובפרט, אני חושבת, העבודה שלנו בט"ו בשבט, ובפרט לכל החיים, היא לחבר י' K עם ו' K. י'-K ל-ו'-K, לחבר את השורשים, את האישיות שלי, לתוך הענפים שלי והפירות. לענפים וכתוצאה מזה גם לפירות. וחלילה שאין לי חיבור בין השורשים והגזע למעשים שלי, נוצר נתק, והכל שם מת ונובל. אז איך זה מתחבר לחיים שלנו? קודם כל אני מזמינה אותנו לחשוב על רגע בחיים שלה, שבו את עושה דברים שהם הפוכים מהאמונות שלך, הפוכים מהאישיות שלך, מקומות שאת לא נאמנה לעצמך. זה מה שאני הרגשתי בחודשים האחרונים, אני משתפת ממש מקרב ליבי. שפתאום כל המקומות, אמרתי לכם, כל העוגנים שהתפרקו לי, הבנתי שזה מקומות שלא הייתי שם ב100%. אני אשתף אתכם, שאני ייסדתי שיעור שנקרא מסד בתנועה. זה שיעור שנולד מתוך חלום, ממש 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 יצירה של השיעור הזה, שיעור סדנה. שנה שעברה זה היה מדהים, נרשמו כמות אנשים שרציתי, ועברתי שם תהליכים יחד עם אנשים, והנה מורן האהובה הייתה שותפה שנה שעברה, זה חלק מהמסע, ואנשים עברו שם דברים מדהימים. וכמובן שהיה לי ברור שזה ימשיך גם השנה. והשנה פתחתי את השיעור, ומשהו שם לא הלך. קודם כל לא נרשמו. ואז אמרתי, טוב, אז אני אתחיל אחרי החגים, כי החגים היו מוקדם. ואז אנחנו עדיין אחרי החגים, אני חושבת, כאילו קרה את מה שקרה. וגם שנרשמו, וכבר הגענו לקבוצה של 6 נשים, וזה בסדר, כאילו אמרתי, אני מוכנה ל6 נשים, כי אני מאוד מאמינה בדבר הזה שאני מביאה. הרגשתי שאני כבר לא שם. שאני כבר לא שם.
שאני לא מתרגשת מהשיעור, שאני כבר לא מכינה את השיעור, הייתי יושבת ומכינה אותו, שאני לא מתבוננת בשיעור, שאני גם לא עושה את השיעור, שאני כבר לא שם. וזה שיעור שנשים משלמות לשנה, וזה נקראות להיות נאמנה לעצמך, זה מתוך הקשבה, כן? שהייתי במקום שהקדוש ברוך הוא זיכה אותי להקשיב לעצמי ולדייק ולהגיד, זה כבר לא נכון לי, זה כבר לא טוב לי, והפסקתי את השיעור. והפסקתי את השיעור הזה בידיעה שלא אני עכשיו מלכה את עצמי, אוף, זה לא עבד, זה לא הצליח, החלום נגנז, לא. זה עכשיו לא מתאפשר. אני אחזור עם זה, אבל אולי בקונספט אחר, בסגנון אחר, אולי משהו סדנאי, אולי משהו חד פעמי, אני לא יודעת. כרגע אני כבר לא שם. אז זה מה שנקרא, אני אומרת, זה מה שנקרא לראות איפה, סתם, אני הרגשתי שהיה שלב מסוים בחיים שלי שעבדתי בעבודה שכבר לא תאמה את הערכים שלי, את האישיות שלי, או הסתובבתי עם חברות שכבר לא התאימו לי. ואחד הדברים הקשים ביותר, כן? אבל מצד שני זה הכי מחבר, כי שאני בעצם משחררת, נגיד סתם דוגמה חברה, אוקיי? שאני משחררת חברה, שגם שאני נורא נורא אוהבת אותה, אבל החברות כבר לא מתאימה לי, היא כבר לא בונה אותי, יש יותר מדי מתח, יש יותר מדי כעסים, יש יותר מדי ציפיות בחברות שלא ממומשות, אוקיי? והחברות כבר עושה יותר רע מלא טוב, אוקיי? ואני משחררת אותה, אני בעצם אומרת לעצמי, בחרתי בי. ובאופן כללי, אם אני עושה איזשהו מעשה שמנותק מהאישיות והשורשים שלי, זה מנתק אותנו מעץ החיים. ועץ החיים שלנו זה ריבונו של עולם, עץ החיים שלנו זה אמונה והתקווה והביטחון. אני עושה חיבור נכון וזורמת אנרגיה מהשורשים לאישיות. שיש חיבור, יש אלימה, הכל פורח, יש שקט. אפשר גם בתקופה הזאת להגיע לשקט פנימי. לכן אם אני באמת רוצה לצמוח ולגדול ולהתחבר לטוב שלי, אני צריכה לדבר ראשון לשאול את עצמי, יד על הלב והנשמה, באמת, לשאול את עצמי שאלה אמיתית, זה מתאים לי? זה מתאים לאמונות שלי? זה מתאים לשורשים שלי, לאישיות שלי? ואיך אני אדע כשזה מתאים זה זורם, מקבלת כוחות על-טבעיים, לעשות דברים שאתה אומרת, וואי, אני לא יודעת מאיפה מגיע הכוח הזה. זה כמו שאם הייתי צריכה לבשל את מה שאני מבשלת ביום שישי במהלך השבוע, בחיים לא הייתי מספיקה. אני לא יודעת איך ביום שישי, בערב שבת, אני לא מבשלת בחמישי, אני רואה אתכם, אני רואה את טלי במטבח, נכון? טלי במטבח תוך כדי, אני רואה, אפילו יצא לי לזהות חצילים, נכון? זיהיתי נכון חצילים? אז זה רק מראה שאני בזה. עכשיו אני מגלגלת קובות. וואי, וואי, וואי. את צריכה להעביר לי סדנת בישול. מדהים. אז אני אומרת, אם הייתי צריכה, אני מבשלת את הכל, תקשיבו, אני קמה ביום שישי, זה היום היחיד ביום, שאני מרצה לעצמי לקום, בשבוע, סליחה, 9:30 מהמיטה. בעלי יודע שיום שישי הוא מארגן את הילדים. אני ביום שישי קמה 9:30 מהמיטה, נכנסת למטבח אחרי קפה, אחרי תהילים, אחרי תפילות, 10:30, 11. גם בשעון חורף. ומבשלת את כל השבת, כולל חלות, כולל עוגה. עכשיו, אם אני אכניס את הזמן הזה, אוקיי, כמה אנחנו מדברים? על 3-4 שעות? במהלך השבוע אין לי מציאות לבשל את כל מה שאני מכינה. עוגה, חמין, דגים, בשר, 3 סוגים של בשר, כי אני מבשלת כבר לכמה ימים של השבוע. וזה רק החיבור הזה, הידיעה הזאת, הקדוש ברוך הוא נותן כוח לעשות דברים שאנחנו אפילו לא יודעים מאיפה. זה על טבעי. למה? כי זה זורם, זה. ושיש, עכשיו שוב פעם, צריך להבחין בזה הבחנה דקה. כי יש פעמים שאני ארצה לעשות איזושהי פעולה, ויעלו התנגדויות, יעלו מניות. אני לא מדברת כרגע על מניות. מניות והתנגדות, יש תורה של רבי נחמן, שמדברת על זה הרבה, אולי אני אלמד אותה, לא כרגע, שזה בא לראות עד כמה אדם באמת רוצה. אוקיי? זה כמו, התורה אומרת,
בעצם פותחת בשאדם רוצה ללכת בדרכי התשובה, אז די מראים לו התרחקות. אם אדם רוצה לחזור בתשובה, מראים לו התרחקות. כן, לא נוזרים לו כביכול, כדי לראות עד כמה הוא רוצה באמת. אני לא מדברת על זה, אני מדברת שאנחנו כבר בתוך הסיפור. אנחנו כבר בתוך הדבר. ואז אם אני בתוך התהליך, אם אני בתוך העבודה, זה לא לפני שהתקבלתי, אם אני בתוך הזוגיות, אם אני בתוך החברות ולא זורם, צריך לשאול, זה משהו שאני צריכה לשים בסימן שאלה. ותמיד, תמיד, תמיד צריך תפילה. בורא עולם, תעזור לי, תביא לי רק את מה שמתאים לי, אם זה האדם, אם זה הקהילה, אם זה העבודה. שואלים אותי הרבה, אנחנו גרים פה 4 שנים, שואלים אותי הרבה, זהו, זה כאילו הבית קבע שלכם, כאילו כאן, אמרתי לה, לא יודעת, לעכשיו, איזה כיף זה. באמת, יש בזה משהו נורא נורא משחרר, שאני יכולה לבוא ולהגיד, לעכשיו זה הבית קבע שלי. מה יקרה מחר, מחרתיים, עוד שנה, שנתיים, אני לא יודעת. בא לי שהקדוש ברוך הוא באמת ברצון שלי, בעבודה שלי על שחרור שליטה, אני חושבת שזו עבודה שצריכה להיות של כולנו כנשים, בא לי שהקדוש ברוך הוא ייקח אותי יד ביד ואני אגיד לו, וכאילו לאן שאתה רוצה אני הולכת איתך. לאן שאתה רוצה, קח אותי. עכשיו השליחות שלי היא פה ברבבה, כי בכל מקום שאנחנו נמצאים יש לנו שליחות, נקודה חד משמעית, לא משנה אם אנחנו רואים את זה או לא רואים את זה, קיימת שם שליחות, ויכול להיות שיום אחרי השליחות תהיה אחרת. ואז אין לי איזשהו פחד מלהישאר במקומות שבהגבלה שלי, כאילו, אני נשארת שם בגלל יש לי תלות. זה דרך אגב נקרא חירות אמיתית. זה חירות אמיתית. ואז אני ממש מזמינה אותנו לא להיות על אוטומט, לקחת נשימה ולשאול, וככל שתהיה יותר מחוברת, הנשמה שלך כבר תיתן לך את התשובות. בט"ו בשבט זה לא רק לתת עצים באדמה, כתבתי את זה, זה המשפט שמה זה אהבתי, אלא לתת את עצמי, לתת מלשון נטייה, לתת את עצמי, אותי בתוך עצמי. לתת את העוצמה האלוקית שלי בתוך המעשים שלי. את עץ, את שתולה על פלגי מים, על ריבונו של עולם, על השמיים והתכלת. אני ממש מזמינה אתכם להיזכר בעץ ההפוך הזה, ממש לדמיין אותו. וככל שאת שתולה שם יותר שתולה למעלה, כן? השורשים יהיו יותר עמוקים, ובעזרת השם הפרי יהיה בזמן. הוא יהיה טוב. ועלה לא יבול, וכל מה שתעשי, תראי בו הצלחה. זה עבודה, זה תהליך. זה דורש הרבה הרבה אמונים, אבל זה ממש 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 מתוק מדבש. רגע, מיכל, תעשי חזרה. אמרת שהשורשים זה בעצם האמונה, והגזע, מה אמרת שזה הגזע? לא, רגע, שנייה, אני באמת אעשה חזרה. אתם לא מכירות את זה פעם ראשונה שאני לימדתי אותך? כי מואן, את היית אצלי בשיעור שנה שעברה. אני חושבת שלא לימדתי את זה. טוב, השורשים שלנו זה בעצם היניקה. הצינורות שמהם אנחנו מקבלות, את האור, את האמונה, זה החיבור שלי, תחשבי הרי כמו עץ. העץ, אין לו חיות בלי היוניקה שהוא מקבל מהאדמה. בשביל זה יש לו שורשים, כן? הוא זקוק כל הזמן לנוק מהאדמה את החיות שלו. גם השרף מגיע מהאדמה. אותו דבר אנחנו, כן, רק שאנחנו הפוכים, כן? השורשים שלנו נמצאים שם למעלה בשמיים, ומהם אנחנו בעצם נזנים, מהשורשים. ואיך בעצם מטפחים את השורשים? Okay? ככל שאני יותר מחוברת לעצמי, איך אני יותר מחוברת לעצמי? שאני מכניסה את הקדוש ברוך הוא. זה פשוט מאוד, זה כאילו, זה פשוט אבל זה לא פשוט, כי איך תדעי אם את מחוברת או לא? הנה, טלי, תגידי לנו, איך אנחנו יודעים, איך את יודעת, טלי, אם את מחוברת עכשיו או לא? כשאני מרגישה שאני נוכחת ברגע. שאת כועסת, שאת עצבנית, שאת מפחדת, שאת חוששת, כל הרגשות שמקבצים אותך, את לא מחוברת. נקודה. ואז באותו רגע שאני נמצאת שם,
אני יכולה להבין, רגע, זה לא שזה, יכול להיות שהכעס הרי צריך לצאת, אבל אני יכולה להבין, רגע, עכשיו אני לא מחוברת. ואז אני צריכה לעשות פעולה, הנה, אני השבוע, הייתי צריכה לעשות פעולה אקטיבית של לצאת החוצה לים, כי הרגשתי שאני בבית לא מצליחה להתחבר. ושאת עושה סייעתא דשמיא, איך אומרים, אדם עושה השתדלות, פיתחו לי פתחו של מחט, ופתח לכם פתחו של עולם. לא היה נפתח לי בחיים מה שנפתח לי בים אם הייתי בבית. בחיים לא היה נפתח לי. ולא נפתח לי בגלל שהים יש לו איזה כוחות או יכולות, זה יכול להיפתח גם בבית. היו לי פעמים של התבודדויות מדהימות בבית, בחדר, במיטה. נפתח לי כי עשיתי השתדלות. כי באתי ואמרתי לקדוש ברוך הוא, אני עכשיו יוצאת לדייט. כן? אני מתלבשת ואני לפעמים בזוגיות, כן? יש מצבים שאי אפשר להיות בבית, צריך עכשיו לצאת, צריך לעשות משהו כיפי. צריך לצאת משהו שהוא שובר את השגרה בשביל לרענן את הקשר. אותו דבר, אם אני מרגישה שמשהו במערכת היחסים שלי ושל בורא עולם, משהו שם לא קורה, אני לא מצליחה להתחבר, ואיך אני יודעת את זה? שאני יום, יומיים, כמה ימים בכעס, בדאגה. עכשיו, יכול להיות לי ההתבדלות יותר קלה, כי אני עשיתי על זה עבודה של שנים. אז אם זה לא קל, אז זה בדיוק מה שאמרתי. לכו תחפשו דברים שקודם כל ירגיעו את המערכת. אוקיי, אז נתתי דוגמה על עיסוי, לא משנה, לרקוד על משהו שיחבר אותך קודם כל אלייך, לטוב שלך, ואליו, וזה השורשים. ואז השורשים האלה, לאן הם מגיעים? לגזע, מורן. הגזע זה האישיות, זה ההתפתחות שלי. Okay? זה המידות שלי. זה בדיוק הדוגמה שנתתי, היא ממש ככה. אותה שאלה, איפה הקדוש ברוך הוא היה ב7 לאוקטובר? ששאלו אותי לפני שינקתי מהקדוש ברוך הוא, הייתה לי תשובה אחרת לגמרי. וגם אם הייתה לי אותה תשובה, זה לא היה נקלט במי שדיברתי איתו. תמיד זה יצר התנגדות. אוקיי? אם אני מדברת עם מישהו וזה יוצר התנגדות אצלו, אז אני יודעת שני דברים. או שאני כרגע לא תראו, אני חייבת המון, גם מי שעובדת עם ילדים, דרך אגב, גם טלי וגם מורן עובדות עם ילדים, מורן היא גננת בשנת שבתון, אנחנו חייבות להיות כל הזמן צינור נקי. כי מה שאנחנו מעבירות לילדים, זה מה שהילדים מקבלים. ויש אחריות לצינור הנקי, כאילו מה זה להיות צינור נקי? Okay? צינור נקי זה אומר שאני מחוברת. ואני מרגישה את זה הרבה פעמים, שמגיעים לי לפעמים לקליניקה, אני כל הזמן, קודם כל אני עושה המון, בין טיפול לטיפול, אני עושה ניקוי אנרגטי, לנקות את המרחב, וגם אותי, כן? כי לפעמים מישהו השאיר פה אנרגיה כבדה מאוד, ועכשיו מישהי אחרת צריכה לבוא, ובלי לשים לב, האנרגיה הזאת תיכנס אליה, וגם להכניס את בורא עולם, בורא עולם נכנס לי לטיפולים, כשהייתי גננת, הוא נהיה נכנס לי לגן. כמה התמודדויות היו לי מול סייעות, איפה בורא עולם אם לא הייתי, איך הייתי מתמודדת עם הסייעות אם לא הייתי מכניסה את בורא עולם? וזה כל מה שהוא רוצה. ואז בעצם זה משפיע על האישיות שלי, זה משפיע על המידות שלי, וזה באופן אוטומט כבר מביא למעשים, שזה הפירות שלנו. אז בדיוק מה שאמרתי, מדוגמה עם אותה אישה, שהיא עכשיו קיבלה על עצמה בעזרת השם להדליק נרות שבת, זה הפרי, שהוא שלי, כן? אבל הוא לא היה קורה לעולם אם לא הייתי עכשיו מתחברת עם השורש שלי אליו. מה אתם רוצות לשתף אותי? קדימה. לא, את אומרת שזה צינור נקי בעצם. אנחנו שואפות כל הזמן להגיע לשם, כן, כן. והרבה פעמים הקדוש ברוך הוא מנקה לנו את הצינורות. אם יש אנשים, סתם לדוגמה, אם המקום עבודה לא טוב עבורי, הקדוש ברוך הוא יסמן לי. הוא יסמן לי ויסמן לי ויסמן לי ויסמן לי בכל מיני דרכים, אוקיי? יצמצם ויצמצם ויצמצם, הוא בעצם בא ואומר לי, המקום עבודה שאת נמצאת בו עכשיו, הוא מצמצם לך את הכלי, הצינור שלך כבר לא נקי שם.
את לא יכולה כבר להיות שם, וזה לא אומר שהמקום הזה לא טוב, הוא כבר לא טוב עבורך. וואי, כל כך מדויק, אימא'לה. וזה אותו דבר, מורן, גם עם חברה. אני שחררתי כמה חברות טובות בתקופה הזאת, ולא היה לי פשוט. באמת לא היה פשוט. אבל ידעתי שכבר הקשר שלי איתם לא נקי. או חלופים שאני יונקת מהם, ואז שוכחת לינוק ממנו, שזה גם צריך להתבונן על זה. היחידים שאנחנו צריכים לינוק מהם, זה ממנו ומהבעלים שלנו, שהוא צינור שלנו אליו. והרבנים כמובן, כן? שהם, זה. ברגע שאני נאחזת ויונקת מהחברה, okay? אז הקדוש ברוך הוא בא ומעורר אותי, החברה הזאת היא לא טובה. מיכל, יש לי שאלה. כן, מה הוא בא? גם אני, כמו שהזכרת, גננת, והיה לי השבוע יום שהרגשתי שבאמת, כמו שאת במושגים שלך, שהקליני שלי לא נקי, ואני באמצע העבודה. ואני מאוד אוהבת את העבודה שלי, ואני מחוברת לעבודה שלי, אבל ספציפית באותו יום הרגשתי למה אתם לא הולכות לישון? נשים את מורן על מיוט. כאילו, וואו, שאני לא יכולה להיות באותו רגע בגן, וזה היה אמצע היום, כאילו, מה אני עושה? היה לי מה זה קשה, אני סיימתי את היום ממש, כאילו בשיניים שוחקות, ממש הייתי כבר, לקראת סוף היום כבר הלכתי בלי כוחות הביתה, בלי אנרגיה, בלי כלום. מה אני עושה באמצע בזמן היום? האמת? אני חושבת שהניסיון הכי גדול במה שאת מתארת עכשיו, זה להיזכר, זה מזכיר לי יצא לך לשמוע את השיעור הקודם שלי, לא, דווקא אותו פספסתי, באסה. השיעור הקודם זה היה פרשת בו, אוקיי? ואחד הדברים בעצם, אחד הפרשנים זה שבעצם, למה לא אומרים לך לפרעה? כאילו, למה הקדוש ברוך הוא לא אמר, בא ונתן לו את הציווי, לך אל פרעה, למה הוא אומר לו בוא? זה תחבירית לא הגיוני. אז אחד הפירושים שאומרים, זה שהקדוש ברוך הוא בא ואמר לקדוש ברוך הוא, בוא איתי לפרעה. ובעצם, אז אני לוקחת את זה הפוך, אני לוקחת את זה שאני צריכה כל הזמן להגיד לעצמי, ריבונו של עולם, בוא איתי לפרעה הזה, ואני רוצה לשאול אותך, האם בהתמודדות שהייתה לך, זכרת להכניס את הקדוש ברוך הוא לתוך הסיפור הזה? זכרת לבוא ורגע לעצור את הכל, וזה ניסיון, אני לא באה בחז ושלום בביקורת או בזה, כי זה כל כך קשה. שנייה, הבת שלי חזרה, שנייה. בוא נראה אותה. האמת שלא. אני אומרת, בואי נראה אותה, אתה מהממת. אז כנראה היא לא סתם חזרה עכשיו, היא גם צריכה לשמוע. היא חזרה מהתלמוד תורה הצדיקה. נשמה. היא גם צריכה לשמוע את מה שאני אומרת עכשיו. זה לא סתם היא חזרה בדיוק ברגע הזה. שומעת. הנה, היא שומעת. אני אומרת שהיה לי, אני לא זוכרת שעצרתי, באמת. ברור, הייתי כל כך ברור, אין לי ספק, טלי, שאת לא עצרת. כי אם הייתי יוצאת, כי מה זה בעצם? זה בדיוק עכשיו מה שאת נתת עכשיו דוגמה, מורן, את שומעת לדוגמה? את נתת עכשיו דוגמה שהיא בדיוק הסיפור. זה בדיוק כל השיעור שלי. כי באותו רגע שהיית עוצרת, ואפילו לוקחת לך 2 דקות של התבודדות בחצר, אני לא יודעת איפה, ומכניסה את הקדוש ברוך הוא ואומרת לו, ריבונו של עולם, אני לא מסוגלת כרגע בהתמודדות הזאת, בוא איתי לפרעה, זה תהיה איתי. אוקיי, בתוך הסיפור הזה, תן לי כוחות, תן לי נשימה, תהיה איתי. את בעצם מה עשית אם אנחנו לוקחים את העץ ההפוך? את עכשיו השרשת. ינקת. והוא היה נותן לך באותו רגע את הכוחות, גם אם הסיפור לא היה משתנה, אבל היה לך את הכוח לעבור את זה. והניסיון באמת הקושי הכי גדול, זה כאילו קל לדבר על זה, ובגלל זה אני אמרתי מקודם, זה אימונים. זה אימונים ממש. אני לא יכולה לצפות, אין מציאות שאני מצפה שאני אהיה רזה וחטובה, אם אני לא הולכת ועושה ספורט. אוקיי? יכול להיות רזה כן, אבל שיהיה לי נגיד שרירים בבטן, ריבועים. סתם אני דוגמה. עכשיו, אני יכולה להגיד לך שיש נשים, והרוב הנשים, יכולות לעשות 100 כפיפות ביום, הם לא יגיעו לריבועים, זה כל כך הרבה זמן ועבודה ועוד כמה דברים בשביל להגיע לשם. גם פה,
הכי קל לפתוח ולהאמין שהכל נעים ונחמד וטוב. האמונה נמדדת, ולהכניס את הקדוש ברוך הוא נמדד איפה שממש קשה. עכשיו התחלתי שיעור, אוקיי? אתם לא מבינות מה עשיתי בשביל השיעור הזה. היה לי כל כך חשוב, בעלי חזר נורא מאוחר עם הילדים מהסידורים, הוא רק ב7:30 חזר, והילדים עוד לא אכלו ארוחת ערב. לא התקלחו, לא כלום. ואמרתי, ריבונו של עולם, אין לי עכשיו, אני לא יכולה להעביר שיעור שכל הבית ככה רועש וגועש. ובעלי עשה מסירות נפש, והוא בא ואמר לי, מיכל, אני עושה מסירות נפש בשבילך, ולוקח את הילדים לאכול פיצה בחוץ. אז אמרתי לו, לא, דוב, אתה לא עושה מסירות נפש בשבילי, כי זה לא אני, אתה עושה מסירות נפש בשביל הקדוש ברוך הוא. ואז אני מגיעה לשיעור, ואין לי, עובר דקה, 2, 3, ואין אף אחד. עכשיו, אני רגילה שבדרך כלל, אז בעברו שעברתי שיעורים, היום כבר לא יוצא לי כל כך, שבמינימום יש 10 נשים, ואני רואה שלא מגיעות. עכשיו, המחשבה הראשונה שעלתה לי, אני לא אשקר, זה, אני יוצאת את הילדים שלי בגשם מהבית עכשיו, כדי שילכו לאכול פיצה בחוץ, כן? גם היה לי סיפור עם הבת שלי רגע לפני השיעור, ובשביל מה? כאילו, אין נשים. האמת שרק עכשיו שמתי לב שאנחנו 2, בחיי, לא הבנתי. לא משנה, זה לא הנקודה, השיעור מוקלט ומי שצריכה לשמוע תשמע. באותו רגע לא, אני יודעת, אבל אני מבינה מה את אומרת, שאת משקיעה, השקעת, עשית את כל המאמצים, וכאילו... עכשיו, אם באותו רגע, הנה, ניסיון, נכון? ניסיון. המחשבה הראשונה, בילד אין שלנו, והנחש הקדמוני שדיברת עליו לא פעם ולפעמיים, בא ואומר לי, את לא ראויה, את לא שווה, תראי, אף אחד לא רוצה לשמוע את הקול שלך. את מבזבזת את הזמן שלך. נכון, וגם זה בא על חשבון הילדים, ומסכנים הילדים וכו' וכו'. אבל באותו רגע השרשתי, ואמרתי, אני ריבונו של עולם, מעבירה את השיעור בשבילך. התחלתי להקליט את השיעור, מורן עוד לא הגיע, שאין לי אף אחד, אני מקליטה את זה לבורא עולם. אני עושה עכשיו שיעור לכבוד בורא עולם. כשאת עושה את זה לכבוד מישהי, אז אין פה אגו, זה לא משנה לי כמה יבואו. גם אחת, גם אם עכשיו נגעתי בך, טלי, ואת עכשיו יושבת על שולחן שבת מחר, ונותנת איזשהו משהו קטן ממה שאני העברתי למשפחה שלך. על העץ בטוח אני אדבר, בלי נדר, על העץ בטוח. אהבתי, לקחתי. אז את מבינה? אז זה כבר הפירות שלי. ואחר כך תשימי לב, אם זה ייגע באחד הילדים ובעלך, והוא ימשיך את זה הלאה, זה הפירות שלו. ואם להם תהיה איזושהי התמודדות לאחד הילדים, והוא יזכר להכניס את הקדוש ברוך הוא לתוך הסיפור, זה הפירות שלך. וכך אנחנו יוצרות אור בעולם. וזה בדיוק התשובה לכל מה שאנחנו עוברות עכשיו, כי כל מה שיש עכשיו זה חושך. ואני חייבת לראות את המעבר. אני חייבת לראות את המעבר. אני לא מרשה, תקשיבו לי טוב, אני לא מרשה לאף אחד בסביבה שלי הקרובה, לא מי שאני מחזקת, אלא הקרובה שלי, לדבר דיבורים של שליליים. לא מרשה. שקרה את מה שקרה, זה נכון, השבוע היה מקרה מאוד עצוב וכואב, התאבלנו על זה, ובאותו נשימה אמרתי, ריבונו של עולם, מה שאתה עושה הוא לטובה. מה שאתה עושה הוא מדויק. אני לא יכולה ליפול, לא יכולה להרשות לעצמי ליפול לשאלה של למה. אני גם מתאמנת עוד לפני להגיד את הדבר השלילי, לא לחשוב אותו. זה קשה ממש. כי כמו שאמרת, שהטבעי שלנו זה ישר השלילי. נכון. עכשיו, אני רוצה, מורנת, עכשיו בשקט בבית? כן, כן. וטלי, תעזבי לנו את הקובה ל2 דקות. נעשה דמיון מודרך, שנוכל להוריד את כל מה שדיברנו עכשיו לבפנים. יש אפשרות? לשים את הקובה רגע בצד? שמתי. יאללה. אז באמת, שנעשה ככה ממש דמיון מודרך, מאוד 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 חשוב, זה קודם כל להיות במקום שהוא נוח. לעשות משהו קצר. אז בואו תמצאו, תרגישו איזשהו, לא יודעת אם בכיסא, אתם רוצות לשכב,
עוצמות עיניים, לוקחות נשימה עמוקה, נשימת בטן. אני רגע סוגרת את המיקרופונים. תבקשו מכל מי שלצדכם, זה ממש 3 דקות, בין 3 ל5 דקות של שקט. לשבת במקום הכי נוח שאת יכולה ופשוט לנשום, לקחת שאיפה ולהרגיש איך האוויר נכנס דרך חלל האף אל חלל הראש, יורד אל הצוואר, אל הכתפיים, מפל של אוויר יורד אל יד ימין, עד אצבעות יד ימין, להוציא אוויר, שוב לקחת שאיפה דרך האף, לראות איך האוויר נכנס אל חלל הראש, אל הצוואר, אל הכתפיים, ולהרגיש איך האוויר נכנס, גם אם אני לא מרגישה, לראות אותו עד אצבעות של יד ימין, שמאל, ולהוציא אוויר. תגיד תודה לבורא עולם על הנשימה, ותודה לבורא עולם גם על הנשמה. ותוך כדי נשימות אני ממש מרגישה איך הגוף מתרפק לתוך הכיסא, איך הנשימה מאפשרת לך עוד להרפות את כפות הידיים, את הרגליים, את הישבנים, הגב נמס לו, כתפיים משוחררות. ויחד נצא ליער קסום, מסתובבת בתוך היער הקסום שלך, בין העצים, ואת רואה את השורשים העמוקים של כל עץ ועץ. את מסתובבת בין העצים ואת אומרת, גם אני עץ, כי האדם עץ השדה. איזה עץ מהמם אני. עץ הפוך. שורשים שלי לא כמו שלכם. שלכם עמוק באדמה, ושלי עמוק בתחילת של השמיים. אני רוצה שתדמייני רגע את השורשים שלך, ממש תראי איך מאזור קודקוד הראש יוצאים שורשים שהולכים והולכים ומסתעפים כלפי מעלה עד השמיים. השורשים האלה נותנים המון כוח. תנשמי עמוק, תיקחי שאיפה ותרגישי איך מתוך השורשים האלו אור זורם עלייך, ממש מן השמיים לשורשים. איך האור הזה מגיע אל קודקוד הראש ואת מאפשרת לו לרדת לפנים, לעיניים, עצמות הלחיים. לוקחת שאיפה ובהוצאת אוויר את מאפשרת לאור הזה לרדת לעורף ולצוואר, לכתפיים. והשורשים האלה מזרימים לך אור יקרות ועוצמה ענקית, אינסופית, שחודרת לתוך כל תא ותא. אור אלוקי ממש, אור מרפא, אור מרפא. תני לאור הזה להגיע גם לשכמות ולגב העליון, האמצעי, התחתון. האור הזה מלטף ומנקה את אזור הלב, הצלעות והבטן. קחי שאיפה ותראי איך האור הזה יורד לאגן הירכיים, לברכיים, לשוקיים, עד לכפות הרגליים, מכף רגל ועד ראש, כל תא ותא וגוף מלא אור. ואת ביער הקסום, מלאה באור הזה. קחי נשימה עמוקה. אני מזמינה אותך למצוא את המקום הכי נוח שם ביער הזה. שם, ביער, בין העצים החסונים והשורשים החזקים שלהם, את מושרשת עמוק בשמיים. כי האדם הוא עץ השדה, את עץ מיוחד, ואת מדהימה, מדהימה, מדהימה בכוחות שלך, בעוצמות שלך. את מלכה שהשורשים שלה מסתעפים עד אין סוף.
וכל פעם את מוסיפה עוד ועוד לשורשים שלך, ומתעצמת מיום ליום, מרגע לרגע. כל נשימה וחיבור לבורא עולם נותנים לך כוח להתעצם עוד ועוד, ולהתמודד נכון וטוב יותר, וליצור פירות מדהימים, ממש כמו עץ שתול על פלגי המים. אשר פיריו ייתן בעיתו, ועליו לא יובול, וכל מה שתעשי תצליחי. התכלת הזה של השמיים דומה לים, וים דומה לרקיע, והרקיע דומה לכיסא הכבוד. כל פעם שתראי את התכלת, תראי את השורשים שלך שנמצאים שם, עמוק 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 בשמיים. נשימה עמוקה דרך האף. את יכולה בדמיון, הרי אפשר הכל תמיד לחזור למקום הזה, ותמיד שאת בחשש או בפחד, או שאת מרגישה מנותקת, את עוצמת את העיניים וחוזרת חזרה לאותו דימוי של השורשים שמחוברים למעלה עמוק עמוק אל התכלת, אל השמיים. תקחו עוד נשימה עמוקה, לאט לאט תתחיל להזיז את אצבעות הידיים ואצבעות הרגליים, להחזיר אנרגיה לגוף הגשמי. מצוין. בקצב שלך, בזמן שלך, את יכולה לחזור לפה, לכאן ועכשיו, לפקוח עיניים. ובדיוק הבן הגיע בזמן הנכון. ראית איך הוא שנייה אחת לפני היה מנתק. איך היה לכם? אני לא שומעת, תורידו מיקרופונים. אוי, מיכלי, את וואו, מהממת, תקשיבי. יש לי מתנה, אנחנו זכינו, וגם מי שיקשיב להקלטה, בעזרת השם יזכה. שוב, המתנה הכי גדולה שאני מקבלת ממך, ואני כל פעם אומרת לך את זה, זה האמת שלך. את כל כך אמיתית ושקופה איתנו, שאותי באופן אישי זה נורא מרגש, נורא מרגש. ואני לומדת מזה המון, ועל כמה חשוב להיות מחובר לעצמך בכל עשייה ובכל בחירה, זה בכלל מדהים, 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 מדהים. ומה שאמרת לי על העבודה, אני בדיוק בצומת דרכים לגבי מה אני עושה עם המשך החיים שלי, אז זה גם חידד לי עוד נקודה. כי בשנים האחרונות בעבודה שלי כגננת הרגשתי שמצמצמים אותי, עם כל מיני קשיים שהרגשתי שיש לי. אז עוד נקודה למחשבה. אז תודה. ועוד דבר שרציתי להוסיף, שנורא גם התחברתי להחלטה שלך לא להמשיך את המסע בתנועה, אבל אני מדברת על המקום האישי שלי, שאני הייתי בתחילת שנה מורה למחול, וברגע שהתחילה המלחמה, הרגשתי שמשהו בי לא מספיק שמח, לא מספיק, לא יכול להיות במיטבו כדי לעשות את העבודה שלו כמו שצריך. והבנתי שזה פשוט לא מתאים לי. כי יש משהו לא יודעת, משהו באוויר, משהו באנרגיות שלי אני לא יכולה כאילו, לא יכולה להיות שמחה עד הסוף, לא יכולה כאילו, זאת עבודה שדורשת ממני אישית המון המון שמחה, ובגלל זה גם רציתי לעשות אותה, אבל משהו במצב הזה לא אפשר לי, אז זה גם חיבר אותי, כאילו גם המקום הזה, גם אני התחברתי למקום הזה, אז זהו, תודה רבה, ממש ממש תודה, היה לי הזכות. איזה מדהימה. תודה רבה מורן. אני רק רוצה לדייק, אני חושבת שתנועה ומחול באופן כללי זה תרופה ממש לתקופה הזאת. נכון, אני לא אומרת, ממש לא. לא, אבל לא, כאילו, לא, אני לא אומרת עלייך, אני אומרת באופן כללי, שהסיבה שהשיעור שלי מסע בתנועה זה היה התבוננות בתנועה. וזה היה כניסה לרבדי הנפש. ואני חושבת שמה שקרה לי לפחות מה7 לאוקטובר, זה שאני פחות מתעסקת, אני חושבת שזה פחות מתאפשר כרגע להתעסק במקומות עמוקים בנפש. כאילו, כי הכל מתפרק. אז צריך כרגע למצוא יותר, להתעסק יותר בחיבורים. בחיבור אני לבורא עולם. מרגישה שאני בהישרדות, אני אגיד לך את האמת. כל דבר שאני עושה הוא לא 100% שלי. כן, אני אני מבינה. ממש את בהישרדות. גם צריך לציין שבעלך מגויס
ואת אז זה בכלל, בהתמודדות, בדיוק, כן, ואת בהתמודדות, זה בפני עצמו באמת הישרדות, מורן. אין מה להגיד. וגם פה מדויק שאת נמצאת בשנת שבתון, ממש. בתקופה הזאת. אני כן חושבת ששחרור זה יכול להיות כלי מאוד גדול לריפוי, אבל נגיד, אם הייתי עושה עכשיו סדנה כזאת, אני פשוט עוד לא שם כרגע, אז הייתי עושה משהו שהוא יותר להוצאת אנרגיות, יותר לשחרור, יותר פחות להתבוננות בתנועה. כאילו, זהו, וכל הכבוד מורן שהיית נאמנה אני רוצה ומדויקת לעצמך. כן, כן, טלוש. אני אומרת שאת פשוט, אני לומדת ייעוץ חינוכי, תואר שני, ויש לנו קורס מיינדפולנס, שזה בדיוק הנושא של הדמיון מודרך שעשית עכשיו. וכל הזמן המרצה חוזרת ואומרת שצריך להתאמן בזה, ולעשות כל יום את הדמיון, ולשבת, ואני לא מצליחה, ועכשיו שעשית את זה, זה הראה לי כמה שזה חשוב לפנות לזה זמן, את הכמה דקות האלה, כמה שזה עושה טוב, כמה שזה, באמת, כאילו, אני לא יודעת למה אני לא מצליחה לתת לעצמי את הכמה דקות האלה, זה הכל, אני מרגישה שחזרתי למרתון, ממש. אני לא יודעת, אני באמת מרגישה שאין לי את השקט הזה, את הזמן הזה, לפנות לעצמי קצת שקט. אני קודם כל נורא מבינה אותך, ותמיד יש שם את המקום הזה שלא יאפשר לנו להגיע לאמת שלנו, ושלא יאפשר לנו להגיע לחיבור. עץ הרע תמיד נמצא שם, זה תפקידו, לשם זה נולצד, הוא ייצור לנו הרבה פעמים עומסים בחיים שלנו, כדי שלא נגיע לשם. ולכן צריך בתוך העומס, אפרופו, דרך אגב, אחד הדברים שאני עשיתי, שהבנתי שאני לא מוצאת זמן לעצמי, זה הפסקתי לעבוד בערבים. והמדהים הוא שכאילו אני הייתי בטוחה, טוב, אני אפסיק לעבוד בערבים, עבדתי פעמיים בשבוע הערב, זה פחות פרנסה, כן? אבל הקדוש ברוך הוא מילא לי את הפרנסה הזאת בדרך אחרת. למה? כי הגעתי לערבים ואני פשוט לא היה לי זמן לעצמי. זאת אומרת, צריך לעשות הקרבה. צריך להקריב, ולפעמים הדבר הזה שאנחנו הכי מקריבות עבורו, חושבות כאילו שזה, אנחנו מגלות וואי, כאילו, זה כל מה שהייתי צריכה לעשות? זה כל מה שהייתי צריכה לעשות? כן, לעצור וללכת לים. כן, עכשיו לעצור ולהגיד, קודם כל אני. הרי זה ברור שאם הילד שלך עכשיו זקוק לך, את תעצרי את הכל ותהיי שם עבורו, נכון? אז למה שהילדה שלך הפנימית זקוקה לך, את לא עושה את זה? זה אותו דבר, הילדה זקוקה. הילדה, שאני, דרך אגב, אפרופו, לא התייחסתי לזה, אבל כשאני מתחברת אליו, אני ממלאה את הילדה. זה כאילו, זה היא שיוצרת, הילדה מחזיקה את כל עולם הרגש. הכעס, הכאב, העצבות, הכל נמצא שם, היא מחזיקה את זה. אז אנחנו חייבים לשים את עצמנו, כשאני שמה את עצמי בפרונט, אני בעצם באה ואומרת, אני שמה את עצמי בפרונט בשביל, אני תמיד אומרת, אני לומדת בשביל ללמד, אני נחה בשביל לתת לאחרים לנוח. כאילו, אני בעצם, אני יונקת בשביל, אני מושפעת בשביל להשפיע. אז תסתכלי על זה ככה, את עכשיו צריכה... להטעין את עצמך בשביל לתת את האנרגיה לאחרים. לגמרי. טלי, תנצלו את הימי הצרה שיש לכם. תנצלו את הימי הצרה שיש לכם. כן, כל שנה האמת אני מנצלת, השנה פספסתי בגלל המלחמה, עד שחזרנו את זה, פתאום שמתי לב שכבר ינואר. אבל בלי שום קשר, אני גם הורדתי משרה, אני יומיים חופשיים בשבוע, כבר משנה שעברה, עוד לפני שחשבתי ללמוד. אז אני כן עושה את זה לא קטע של הפרנסה, באמת שלא, זה לא מדאיג אותי בכלל, אני מאמינה אמונה שלמה בעולם שמה שכתוב לי אני אקבל, זה לא... כן. אבל לא יודעת, אני פשוט לא מצליחה, אני פשוט חייבת לעשות לעצמי איזשהו סטופ בשעה קבועה מסוימת, וזה מה שאמרנו לעשות, פשוט למצוא שעה קבועה מסוימת,
ולעזוב הכל ולהיות עם עצמי. בעזרת השם, גם את זה אני צריכה לבקש מבורא עולם ביניקה עם השורשים. אז אפשר לעשות את זה או בבוקר, לקום מוקדם, יש מועדון 5 בבוקר, ואז את יכולה לעשות את זה כטקס, יש לי טקס, מחברת תודה. נתחיל לעשות תודות בבוקר, ממש לכתוב על דברים מהגדול עד הקטן, עד קמתי בבוקר. ואפשר, זה כמו, אני אומרת את זה, הרבה פעמים זה גם נכון, שאני משוחחת יותר מדי עם חברות, אני יודעת שבאותו מהלך, באותו רגע, אני לא משוחחת עם הקדוש ברוך הוא. כאילו, כי קודם כל, לפני שאני משתפת את מה שאני עובר אליי לחברה, וקודם כל תנסו לשתף את זה רגע את הקדוש ברוך הוא. אפילו מי ששאל אותי איך מדברים עם הקדוש ברוך הוא, אמרתי בפשטות, כמו שמדברים עם חברה. כמו שמדברים עם חברה. לפעמים אני אומרת לו, הקדוש ברוך הוא שומע, ממש ככה, אתה שומע, אני לא מבינה מה הולך פה, אני לא מסוגלת, אני לא יכולה. הבנו את הקטע, לפני כמה ימים אמרתי לרבנו שלם, הבנו את הקטע, זהו, כאילו, מה קורה? זה לא נגמר. ממש לדבר, וגם בנפש, כן, אני מספרת לקדוש ברוך הוא, ואז אחר כך, הרבה פעמים, אני מרגישה שגם אין לי צורך לדבר עם חברה. לפעמים עדיין יש לי מקום לדבר עם חברה, כי אנחנו זקוקות מהחברה מעבר לעצה וזה, אנחנו זקוקות למישהו שישמע אותי. מישהו שיגיד לי, נכון, אני מבינה אותך. והרבה פעמים יוצא שאני לא משתפת אחר כך חברה, או בעלי תמיד שותף, כי הוא חלק ממני, כן? הקדוש ברוך הוא, למה זה? כי מתוך ההבנה שרק הוא יכול לפתור כרגע את המציאות שאני נמצאת בה. רק הוא. כן, אני גם מאוד התחברתי לקטע שאמרתי מהחברה, שאת מרגישה שזה כבר לא זה, וגם אם הייתם חברות טובות וזה לא, זה בדיוק קרה לי, גם. כן. וכל פעם התחבטתי, אמרתי כאילו, וואי, אבל זה נעים, זה לא נעים, זה טוב, זה לא טוב, אחר כך אמרתי כאילו, אבל זה טוב לי. אני לא צריכה להסתכל כאילו מה קורה בצד השני, זה טוב לי. זה עכשיו עושה לי טוב. אבל באמת זה תהליכים שאנחנו צריכים לעבור עם עצמנו, ממש, כאילו זה לוקח זמן, לגמרי. זה גם עם השנים, כאילו אנחנו מתבגרות ומבינות יותר, כאילו את בטח אני יותר מבוגרת ממך, אבל אני אומרת, אנחנו באמת מתבגרות והתובנות ככה יותר מגיעות ונופלות ומתיישבות. בעזרת השם, בעזרת השם, בדיוק. הרבה פעמים אנחנו יכולות להיות מאוד מבוגרות, וזה לא יקרה, התובנות לא ירדו. זה צריך סייעתא דשמיא. אני אומרת, כאילו, אני הייתי באמצע הבישולים, ופתאום אני מסתכלת, אני אומרת, 29, השיעור של מיכל, ואני כל כך שמחה שהקדוש ברוך הוא ככה האיר את עיניי לזמן הזה ולשעה הזאת, כי וואו, קיבלתי ממך באמת המון. תודה רבה. ממש היה שיעור מעולה. וכמו שמורן אמרה, זכינו, ואני בטוחה ואנחנו כאילו ממש נשמח, מה זה נשמח? כאילו מי שתשמע את ההקלטה הזאת רק תרוויח, באמת מיכל את מקסימה, את מהממת ואת בן אדם מיוחד, ממש. תודה רבה, טלי. וזה זכות, באמת. תמשיכי להפיץ את האור הזה בתוכך. אמן, שאני אזכה להיות מחוברת. אמן. תודה אהובות, תודה נשמות, תודה על זכות. שבת שלום. תודה רבה. שבת שלום, בשורות טובות. ביי ביי. אמן, יישר כוח.